שמי דודי אלעד, אני מלמד את הנושא של אתיקה באוניברסיטה הפתוחה בתוך מסגרת של קורסים במנהל ציבורי ובמדיניות ציבורית. זה איזשהו מודולה בתוך הקורס הכללי. ואני מלמד את זה גם במנהל עסקים בתואר ראשון, תואר שני בבקרה אקדמית אונו. קודם כל, זה אתגר מאוד גדול ללמד אתיקה בכלל, כן? וזאת אומרת, כל הנושא הזה של האתיקה, הוא כל הזמן מאותגר, מה שנקרא, בסיס קבוע. וזה גם עוד יותר אתגר ללמד מנהיגות ואתיקה, בתוך האתיקה. זה גם מודרני. זה גם מודרני, כן, זה מאוד אקטואלי. ומדברים על סטודנטים למנהל עסקים, וגם לפעמים סטודנטים לשלטון מקומי, מה שנקרא, הקהל הוא קהל, מה שנקרא, אתם יש פה חבר'ה, אתם באים, חלקכם באים מעולם של הרפואה והמשפטים, וזה, במנהל עסקים, איך אומרים, זה אתגר קצת, אני לא יודע, נגיד יותר, אבל בוא נגיד, יש בו איזשהו אתגר, סוג של עוד משימות, כי העולם העסקי, וגם העולם של השלטון המקומי הרבה פעמים, הוא עולם ש... בוא נגיד שיש פה הרבה מאוד מצבים של המטרה מקדשת האמצעים והשורה התחתונה והרבה מאוד מחסומים שמנהל צריך לעבור בשביל לקבל החלטות אתיות, ויש לו הרבה סיבות טובות, לפעמים אולי למה לא לקבל את ההחלטה האתית, כי מכל מיני סיטואציות של שככה כולם נוהגים וכולי, ועם הציניות הזאת צריך להתמודד. מה שאני עושה בדרך כלל בקורסים של אתיקה, שלפני שאני נכנס לנושא של מנהיגות, שאני מזהה את הכיתה ואני עושה כל מיני, יש לי כל מיני טקטיקות של טיפול בהלם. אני שם להם את הרשימות של כל החברות שהסתבכו בשערוריות אתיות, ואני אומר להם, נו, מה אתם אומרים? בואו נמצא את המחנה המשותף. וככה אנחנו בעצם מתחילים, זאת אומרת, זה או שאני עושה את זה בשיעור הראשון או בשני, וברגע שאני שם את הרשימות, ואנחנו סטודנטים ישראלים, מנהל עסקים, אז אנחנו אומרים, צריך לגשת ישר לעניין, אז אני, ברגע שאני שם את הרשימות האלה ואני אומר להם, תראו את החברות האלה, בואו נראה מה קרה להם, בואו נראה מה קורה איתם, בואו נראה איך השוק יעניש אותם על ההתנהלות הלא אתית שלהם, אז זה בעצם, איך אומרים, באיזשהו מקום מיישר קו, שגם אם אנחנו, גם אם אני לא אשכנע אתכם ברמה הערכית, שאני מנסה לעשות את זה, אבל אני גם, איך אומרים, אני גם בתוך עמי אני חי, מי שלא ישתכנע ברמה הערכית למה זה חשוב, אז הוא ישתכנע ברמה האינסטרומנטלית, מה עלול לקרוא לחברה שלו אם הוא לא יתנהל בצורה הזאת. ואז איך אומרים, אני, ברגע שאתה תוקף את זה משני הכיוונים, אז יכול להיות שיהיה לך תוצאות קצת יותר טובות. עכשיו, לגבי הנושא של מנהיגות ואתיקה, זה בעצם מודולה בתוך הנושא הכללי של האתיקה. אוקיי, אפשר להגיד שזה one-on-one, ה-power point presentation שנמצאת בתוך המודול, נכון? נכון מאוד. אני עובד עם המצגת של... מה? למה המודל? אני לקחתי את המצגת של סיגל, זאת אומרת, בתוך המודול של הפרויקט, של הפרויקט. ואני פשוט, אני נצמדתי לזה, יש לי את המצגות שלי שאני זה, אבל אני כרגע רוצה להראות איך עובדים עם העניין הזה, כי זה בעצם גם מחדד דברים שאנחנו עברנו. אז בואו נראה קודם כל, בעצם הדיון שלנו הוא סביב הנושא של מנהיגות ומנהיגות אתית. נדבר על מנהיגות. נדבר על אתיקה ומנהיגות אתית. אז קודם כל, מי מוכן לתת לנו הגדרה של מנהיגות? מישהו? מי מוכן לאפיין לנו מנהיגות? הובלה. הובלה. השפעה, כיוון. לגרום לאנשים לעשות משהו שלא טוב לו לעשות. לגרום לאי לעשות משהו שלא אמרנו לעשות, הוא לא היה עושה מלא בי איזה לא קרה. רול מודלינג. איך? רול מודלינג. מודל תפקידי. אוקיי, בסדר. בואו ניקח את הנושא של השפעה.
זה נושא מרכזי בתוך הנושא של מנהיגות. עכשיו קצת רקע על מנהיגות, שהוא בגדול שאנחנו מדברים על מנהיגות, אנחנו מדברים על משהו שהתחיל מכל התיאוריות של אדם דגול, ואחר כך הלך לכל הנושא של תכונות מסוימות שיש למנהיג. כלומר, התיאוריות של אדם דגול דיברו על הקטע של מנהיג שהוא בעצם אחד בדורו, נולד פעם וכמה זמן אדם כזה מורם מעם, עם יכולות, מה? קוסם. קוסם, אוקיי. יש איזה שהן יכולות גזולות, ואיך אומרים, או שנולדת עם זה או שלא. אוקיי? התיאוריות של התכונות, כן, כל אחד ייקח את זה ל... התיאוריות של התכונות דיברו על איזה שהן תכונות. הפסיכולוגים ניסו במחקרים שונים לאפיין, לנסות לעשות איזשהו זיקוק של כמות של תכונות מסוימות, וזו גישה שמאוד הייתה פופולרית, ואיזשהו בתחילת המאה ה-20 דיברו הרבה מאוד על התכונות. הבעיה בתפיסה הזאת או בזרם הזה, שהם לא הצליחו לבודד את התכונות המדויקות. זאת אומרת, המחקרים כל פעם הראו על תכונות קצת שונות. ואז ברגע שאתה לא יכול לחזק את התיאוריה, אתה לא יכול בשביל בעצם לעשות סרגל ולתקף אותו, ובאופן קבוע להוכיח שזה תכונות מסוימות, אתה... ואז התקדמו לתיאוריות המצביות, שבעצם מנהיג זה מי ש... מה שנקרא, יכול להתאים את עצמו למצב, או להשפיע על המצב, או להתאים את עצמו למצב. זאת אומרת, גם פה היה איזשהו תת קטגוריות בתוך התיאוריות המצביות, אבל בעצם האדם שמתפקד, האדם שיודע לתפקד במצבים שונים הכי טוב, הוא המנהיג. זאת אומרת, זה בהתאמה למצב. היו כאלה שאמרו שאם אתה לא יכול לשנות את עצמך, אתה צריך לשנות את המצב, מפה הגיעו לכריזמה. ואחר כך כמובן כל נושא של סגנונות, מעצבת ומתגמלת וכל זה. זה בריף קצר מאוד על הנושא של מנהיגות. זאת אומרת, התיאוריות במנהיגות למעשה כל הזמן מתפתחות. הכריזמה זה כבר עוד פעם קצת חוזר לנושא של תכונות, אדם שיש לו איזה שהן יכולות הדמנציאנטים השפעה, משהו שהוא קשה לקמת אותו אבל הוא משפיע. כריזמה יכולה להיות גם עם צד מאוד אפל. כריזמה זה דבר שהוא יכול להיות אדם שמשפיע, יכול להיות גם אדם מאוד שלילי. ולכן בעניין הזה מנהיגות היא נפרדת מאתיקה, כי ההשפעה יכולה להיות גם מאוד שלילים. ובעניין הזה אפשר להביא הרבה מאוד דוגמאות של מנהיגים טוטליטריים, אם זה היטלר, אם זה מוסוליני, אם זה מנהיגים רצחניים, מנהיגים של כתות. כלומר, מנהיגים שבעצם היו מאוד מאוד קריזמטיים, ידעו לנאום, היה להם רטוריקה מצוינת, אבל היה להם אינטרס אישי ומובהק, והם הקריבו את המונהגים שלהם. לכן, זה שבן אדם הוא מנהיג, וזה שיש לו השפעה, זה עדיין לא אומר שהוא אתי. הוא יכול להיות מנהיג מאוד מאוד לא אתי, ואיפשהו בשנים האחרונות, יש יותר ויותר התעניינות בסגנון מנהיגות, שיש לו כבר יותר היבטים אתיים. כלומר, כשמדברים על מנהיגות מעצבת, מדברים על אדם שהעובדים שלו מזהים אותו כאחד שיש לו יחס אישי, יש לו, הוא מצמיח את המונהגים שלו, הוא לא נרקסיסט, כלומר הוא דואג שגם המונהגים יצמחו, ויש לו גירוי אינטלקטואלי, כלומר יש לו ממדים מסוימים שאפשר לחבר אותם לאתיקה. וזה משהו שהתפתח בשנים האחרונות, וזה איזשהו בריף קצר על מנהיגות. עכשיו, יש לנו את הנושא של מנהיגות אתית. אני רוצה אתם לזהות איתכם מה זה מנהיגות אתית. אוקיי, אני רוצה שנעבור לתרגיל. אוקיי, אפשר לחלק להם את ה... פה לימור. אני אחלק. אני רוצה לעשות איתכם תרגיל, נראה לי שזה פה. בואו נעשה תרגיל, אני רוצה, אם אנחנו יודעים מה זה מנהיגות, אז השאלה היא מה זה מנהיגות אתית. אוקיי? בואו נחלק את זה בינינו. זה מתוך המון, תדענו את זה. יש לכולם איתים או שצריכים
נסכם אותו ונראה אם נצליח להוציא... רק את הראשון, רק את העמוד הראשון, אוקיי. רגע, זה עמוד אחד. כן. אוקיי. יש אחר כך עוד, יש תרגיל 2, 3. זה בעצם כל התרגילים מהמודול הזה במודולים. כן. אבל כרגע לעשות רק את אחד. וואלה, אני אקרא לך את הבחירות האחרונות. ממש. אנחנו צריכים ללמד. כן, נכון שאחרי גובה, מה שתרגלנו בינתיים זה הדבר הזה שיש לכם בקובץ הקודם שאני נתתי לכם, והכל נשלח. כן, בבקשה. אני יכולה להגיד לך יש אנשים שאולי מעריכים את עצמם פחות מאחרים. ניסוחים כאן מאוד מאוד בעייתיים, מההתחלה ועד הסוף. מה כל מילה, מה יש? מאוד בעייתיים. חלק מהכוונה היום. דודי, יש פה שאלה, חברי הכיתה והאוסף המומחים לאתיקה שיושבים איתנו כרגע? או, עכשיו אנחנו תקשיבו, חבר'ה, אתם צריכים רגע, תשתחררו רגע מהעניין שאתם, אנחנו כולנו מרצים וכולנו זה. אתם כרגע סטודנטים. אתם סטודנטים. ותבחנו את זה בתור סטודנט שצריך לענות עליו. סטודנט ממוצע, קבל כזה שאלון, הוא צריך לענות עליו, זה הכל. ואתה לא... אין בעיה, כאילו, לתקן והכל, אבל כרגע לצורך העניין אנחנו עושים את זה ברמה של סטודנט. בואו... עניתם על השאלון? יפה. עניתם, נכון? בלתי אפשרי לענות? כן. למה בלתי אפשרי? קודם כל, יש כאן מילים מאוד מאוד לא חד משמעיים. יש כאן חד חלק לכאן ולכאן, שכמובן קשה מאוד לשמר שאו כאלה. ויש דברים מוזרים כמו הנחה שיש ניגול בין סטיות לבין הצלחה, שזה קצת מוזר לי. וכולי, לא כל הדרך, פשוט הניסוחים, מה זה טוב, אם טוב זה יעיל או טוב זה ראוי, לא כל הדרך, כי זה שאלות... מנולוגיה, אוקיי. שאלות מאוד קשה להגיד עליהן, באופן כללי, מה מוסרי, השאלה היא מה אפלטונית או מוסרית אקסוטלית, זה שני דברים שונים לחלוטין. אפלטון לא יכול להיות שצריך לפעול בצורה טובה מוסרית, מבחינה אקסוטלית, כנראה שכן. אז לא כל הדרך, זה קשה מאוד להשיב על השאלות. אבל אנחנו, תראו, בגלל זה אני אמרתי שכרגע אנחנו עושים סימולציה
לקורס בסיסי באתיקה. כלומר, זה לא קורס מתקדם בכך שאנשים כבר למדו את כל ה... נכנסים גם שנקרא לדיונים המתאים. כלומר, אתה רוצה לשאול, אתה רוצה לזהות בסיסית עם הסטודנטים בכיתה, איזשהו הגדרה בסיסית לנושא של, של מי מבחינתם זה, מי מבחינתם נקרא לזה יש לו יותר תכונות או איזה שהם יותר מאפיינים של מנהיגות אתית, או, או לפחות לראות מה התפיסה שלהם, לראות מה התפיסה שלהם, כלומר גם אם התפיסה שלהם היא שונה, כן, והם לא מזהים את האתיקה ב... הם לא חושבים אתית מה שנקרא, אז קודם כל שנדע מזה, ואז אוקיי, אני יכול לאתגר אותם, אוקיי, אז מי המנהיג המצליח? יכול להיות שנגיע למסקנה, יכול להיות, אני חושב שבתור פתיחה, בגלל זה אמרתי לכם שלפעמים אני עושה טיפול באלף, יכול להיות שנגיע למסקנה שחלק מהם יחשבו שלמשל עדיף להיות מצליח ומושחת מאשר צנוע וישר, יכול להיות שזה מה שהם יגידו, אז אני צריך להתמודד עם זה, אני צריך להתמודד עם זה ולהראות להם שזה לא מדויק, אבל אני, ברגע שאתה פותח את זה, אתה יכול להיות שלא תהיה פה רצייה חברתית, יכול להיות שהם יגידו דברים שגם לא נוהב לשמוע. אבל, אבל אני רוצה לזהות איתם, אני רוצה לזהות איתם מה הם בעצם, את התפיסה שלהם לגבי, יש פה, יש פה, יש פה, מה התפיסה שלהם לגבי מנהיגות ואיך אומרים, ולגבי הנושא של האתיקה בתוך המנהיגות. כלומר, כמה באמת זה דבר שצריך להיות בתוך המנהיגות, או שזה בכלל מבחינתם משהו אחר. איך אתה יכול להגיד להראות להם שזה לא מדויק? אם במציאות זה החלק השני של המשפט, איך אתה יכול להתמודד עם זה? אני יכול להתמודד עם הרבה מאוד דוגמאות שמראות להם שהחלק הראשון עובד. ולחלק השני יש תוחלת קצובה בזמן. זה עובד, אבל לא כל... זה עובד עד נקודה מסוימת. ומין נקודה מסוימת ואילך לא. תראו, זה תרגיל שאמור לאתגר אותם, אוקיי? אז בואו, מה אתם אומרים? בואו תענו לי. לאתגר אותם. מה שמעת עכשיו אתה רוצה להגיד להם שאתיקה היא ראויה קשה למוינה? לא, אני אמרתי, אתיקה, תראה, זה תלוי בקהל שלך, אתיקה היא מועילה כערך, אבל מאחר ואנחנו נמצאים אצל, אני לא יודע מה נקרא לזה, מה הרמה האתית של הסטודנטים שלי שמגיעים, אז אני ככה יכול לברר את זה. ואחר כך לפי זה, מה שנקרא חנוך לנער, חנוך לנער על פי דרכו. יכול להיות שיש אנשים כאלה, יכול להיות שלא צריך תמיד לקבל כל כך גבוה. יכול להיות. יכול להיות שלפעמים צריך לקבל יותר לנזק. שנגרם כתוצאה מחוסר אתיקה, כן. אני חושבת, זו שאלה מאוד מעניינת, ואנחנו קוראים לזה The Business Case for Ethics. וזה כל הזמן עולה, ואנחנו בתור practitioners, למשל במחלקה, שאנחנו מנסים למכור אתיקה כמלחמה בשחיתות וכו', בכלל, מנסים להילחם בשחיתות, הרי למה להילחם בשחיתות? זה עובד, זה greasing the wheel, זה... אז יש כל מיני מכלול, סוגים שונים של תשובות, כמובן בטווח הארוך, קודם כל צריך לדבר על זה, אבל גם בטווח הקצר, יש case study שמראים כך ואחר, אבל זו שאלה, שאלה מכוננת, אני יכול לדבר עליה בעריכות, ואני יכולה להסביר לכם איך אנחנו מתייחסים לזה, מבחינת המוסד, אבל בוודאי שזה יותר ויותר חשוב בבתי ספר למנהל עסקים, וככה אתה מנסה ללמד אותם, די קייס קליס, להראות להם. נכון. אבל זה לא, זה לא פשוט. לא פשוט. ובסופו של דבר זה הכל גם קשור באכיפת חוק, כי אם המחיר הוא אישה, אז אנחנו, אז כן, בשקלול של השיקולים אנחנו, אז זה לא צריך לקחת, אנחנו רוצים לחדד שם. מבחינת, בלי קשר. אנחנו רוצים לחנך, אנחנו רוצים לחנך, זה נכון. עם זאת, על מנת שהקורס לא יהיה ברמה של אני מדבר מעל הראש שלהם ואני מדבר על, ואני מדבר על כל מיני גישות באתיקה ואני מדבר על מנהיגות אתית ואני מדבר על כל מיני דברים ואני לא מתרגם להם את זה להרבה מאוד פרקטיקות ולמקרים שקרו, אז אני לא, איך אומרים, אני לא מקבל את תשומת ליבם. ההיבטים האלה זה העניין של ההידן קוריקולום. זאת אומרת, זה מה אנחנו מלמדים, ומה אנחנו רוצים להם לתרגל, ומה הם רואים בתקשורת, בסביבה, בחברה. התרבות החברתית. התרבות החברתית, הם נמצאים בתוך הקשר, הם לא נמצאים באי בודד. אז זה חלק, למרות שהתרגיל הזה הוא יפה בעיניי, כי יש לו כוח לברר את האינטואיציות הבסיסיות שלהם. באמת, בלי שהם קראו את אפלטון או קראו או למדו.
דווקא זה נותן נקודת מוצא מאוד טובה, האתגר הגדול באמת, איך לא נופיל. מה הם חושבים? מה הם חושבים על העניין הזה בכלל? כן, כן. אתה מזהות איתם את המוצג. מה זה בכלל? אני אגיד איך אתה משתמש בזה. עכשיו, ברגע שאני מחלק את זה, ולצורך העניין תימניתם על זה, אז אני עושה פה איזשהו, אני יכול, מה שנקרא, להגיע לאיזשהו... אני פורט פה את הכמות של האנשים שהם ענו על כל נושא. אני רואה כמה מסכימים עם זה, כמה מסכימים עם זה, ואני מנסה לעשות איזו רזולוציה של איזושהי תפיסה עקרונית, איך הם תופסים מנהיגות אתית. ואני, כמובן, זה דיון פתוח. אני לא צריך פה, אני לא מאמת אף אחד באופן אישי עם העמדות שלו. כלומר, כל אחד יכול להגיד מה שהוא חושב, אני מקמת את זה, ואז אני יכול להגיע איתם ביחד איזה הגדרה, מה זה מנהיגות אתית. המטרה שלך, שתי שאלות. המטרה שלך היא קודם כל למפות את החשיבה הכיתתית, או כדי לבוא ולייצר איתם איזשהו מסגרת שיח מסוימת? המיפוי של החשיבה הכיתתית יכול לתת לי כיוון לאן משם אני ממשיך. זאת אומרת, שנה אחת אתה תגדיר מנהיגות אתית בצורה א', ובשנה אחר כך תגדיר אותה בצורה ב', כי נגיד בשנה זו, כל הכיתה היא אוסף של מושחתים אופיונרים. נגיד, משפחות פשע. בדיוק, כולם בנים של משפחות פשע, עורך התקשיב באופן כללי, יש לנו מצליח, מושחת, ו... ואנחנו מנהיגים כבר... יש לי אתגר. יש לי אתגר. יש לי אתגר. אני יודע מה, הוא רק רוצה לעמוד את נקודת ההתחלה שלו. מדהים שמדידת דופק, זה כבר סיפור אחר. יש לי אתגר, איך אני לוקח אותם, בסדר, אני אמרתי, יכול להיות, שאני עושה תרגיל כזה, אתה פותח חומרים, עוד שערי הגן עדן, עוד שערי הגיהנום. אתה מנסה לראות, יכול להיות שאתה יכול לקבל, לא מחינוך אמרת ללכת להם מעל הראש או ללכת להם מעל הראש, אלא באמת למצוא את הנקודה גם בין האימות של התרגיל הזה, שגם באמת אהבתי אותו, לשאלת האחריות האישית. זה בהמשך. כן, כמובן, לא, שאלות שאלו פה על מה בעצם המטרה, לאן לוקח את הקורס הזה, ועל האתגר שדיברת עליו, לדעתי המילה הזאת של האחריות היא מאוד משמעותית בהקשר הזה. תראו, יש מה שאפשר לעשות, מה שבעצם הרעיון פה, זה ברגע שאני מסכם את כל התשובות איתם, ואני עושה איזשהו מפה, איזשהו משהו בסיסי, אני מאמת את התפיסה שלהם עם התיאוריה. כלומר, יש לנו את ההגדרות, יש את זה באתר עצמו, זאת אומרת, בתוך האתר עצמו יש את ההגדרות של התיאוריה, מה זה מנהיגות אתית. בקי אישוז, אני רואה אני בעצם לוקח את אני לוקח את הממצאים של מה שעלה בכיתה, ואני נותן להם את ההיבט הנורמטיבי, ואנחנו רואים את המתח ביניהם, יכול להיות שזה יהיה קרוב, יכול להיות שזה יהיה רחוק. זה פותח דיון פה. בהחלט, אפשר ללמד אתיקה, ואתה יכול ללמד, אני חושב שיש פה איזשהו ערך מוסף, שאני באופן אישי לא ניסיתי אותו בהרצאות שלי הרגילות. זאת אומרת, יש פה משהו שלא קיים בהרצאות רגילות, שאני מעביר קורסים של אתיקה, ויש לי את היעדים שלי, אם זה תרגילים, או עבודה, או לא משנה, או מבחן, אני לא דן בהיבט של מה הם תופסים, זה מדי פעם עולה בדיאלוג מולם. ואני מנסה לתת להם את הטיפול בהלם הזה של מה קורה לארגונים שלא פעלו מבחינה אתית עסקית נכונה, כמה זה עלה להם בזה. אבל אני לא פותח איתה, אני לא מנסה ממש לעבוד על התפיסות שלהם ולראות ולדון בעצם התפיסה ולמה הם חושבים ככה כמו שהם חושבים. זאת אומרת, אתה כמרצה בא ואתה נותן איזה משהו, ואתה מנסה לשכנע אותה במשהו, ובמקרה הטוב הצלחת לשכנע חלק מהם, במקרה הפחות טוב לא הצלחת לשכנע. כן, היו גם קורסים שלצערי, קורסים באתיקה שאיך אומרים, אני עוד קיבלתי, היה לי בעיה עם העבודות שקיבלתי, כן? בקורסים של אתיקה, אוקיי? אז גם זה קרה לי.
אז אני כבר לא, זה דברים האלה לא מפתיעים אותי. זה לא מפתיע אותי, אבל מה שיש בו, ואין בקורס רגיל, שבמקום, כאילו, אל תדבר רק בהיבט הנורמטיבי, בוא תנסה לברר גם עם הכיתה, קצת איפה הם עומדים בעניין הזה, וזה כלי עבודה. זה כלי עבודה שבעצם מאפשר לך לא רק לבוא ולתת את החומר שלך ולהגיד, אוקיי, אני העברתי את החומר וזהו, אלא זה בעצם, בוא נראה מה הם חושבים, מה בעצם הקליינטים שלך חושבים על אתיקה ואיך הם רואים את זה. במובן הזה זה שונה. זה שונה ממודולות רגילות שאנחנו באים ופשוט מרצים ומה זה אתיקה ונותנים הגדרות ונותנים פה ונותנים פה ומדי פעם, איך אומרים, קצת מתעכבים על כמה דברים. אז יש פה איזשהו משהו נוסף. עכשיו יש פה עוד משהו, עוד תרגיל, שזה תרגיל שנכנס לנושא של קבלת החלטות. זה התרגיל הבא שלכם. יש פה בעצם קלפי החלטה. החלטה בעצם צריך, מה שנקרא, להצמיד בין הקלף לקופסה. כלומר, התנהגות של מנהיג בדרך של קבלת מתנות מחברים הינה פסולה. מה אתם אומרים? אתם לא את מי שואלים? חבר'ה, תחשבו שזה נכתב על ידי האו"ם, לא אני ודודי כתבנו. רק כאילו אני ודודי כתבנו, זה היה חוגם. זה בעיתונות. העולמית. עולם לא, במקרים מסוימים, ברוב הנושאים. אוקיי? דודי, אתה עושה איזושהי הבחנה לגבי מנהיגות פוליטית, נבחרת ציבור, לגבי מנהיגות אחרת. לא, אני מסכים של הקלף החלטה 3, מנהיג חייב להיות תמיד דוגמה לכל הבוחרים בו. לא תמיד מנהיג נבחר, יש כל מיני... המנהיגות של הקורסים בפרויקט הזה זה קורסים שאמורים לעבור לרוחב. כלומר, זה מנהיג באשר הוא מנהיג. אדם שאמור להיות רול מודל, לייצר משהו בהתנהגות שלו, לייצר את האמון מול הצוות שלו. נאה דורש נאה מקיים, זאת אומרת, אתה פה מדבר על איזה שהן התנהגויות של אדם שצריכות להיות בין אם זה בסקטור הציבורי ובין אם זה בסקטור העסקי. זה נכון שבסקטור הציבורי יש יותר חוקים, חוק מתנות, ויש יותר מה שנקרא, כל מה שלא כתוב שמותר אסור, אבל בהנחה שאתה יוצא מהיבטים של שמנהיג הוא איזשהו מישהו שמהווה איזשהו דוגמה, הוא אמור להוות איזשהו דוגמה, אז במובן הזה זה הולך לרוחב. הערת יעילות, יש כאן גם נספייל בניסוח, לא יכול להיות שיש את המילים תמיד ובכל תנאי, ואני צריך להגיד במקרים מסוימים. אז איך להיות שבמקרה מסוים, יש בשלוש כאילו תמיד, תמיד, אני חייב להיות תמיד דוגמה. תמיד דוגמה. איך אני יכול להגיד במקרים מסוימים הוא צריך להיות תמיד? וגם בכל תנאי. בכל תנאי, ברוב מקרים הוא צריך בכל תנאי. אז צריכים גם לשחק כמה ניסוח כאן, יש כאן קצת בעיה אם אני צריך להגיד. במקרים מסוימים הוא צריך תמיד. טוב, מה אתם אומרים? אבל עוד לא אמרתם מה הדעות שלכם, בינתיים אתם רק... גם פה יכולות להיות הטעיות, זה ברור. מה המטרה של התרגול הזה? המטרה של התרגול הזה זה בעצם לנסות לזהות מה שיש לכם את זה גם פה בראש, זה לזהות את ההתנהגויות. לזהות התנהגויות, כלומר, פה זה משהו יותר עקרוני, בחלק הראשון, בתרגיל הראשון, כלומר, מה ציפיות, או איך אתם מגדירים אדם, איך אתם מגדירים מישהו שמוביל או מנהל אנשים. ופה זה ברמה של, נקרא לזה איזושהי רזולוציה שיותר לכיוון ההתנהגותי. אתה יכול אולי, אם אתה רוצה לקבל את התמונה של המרצים כאן, עלה שזה יכול להיות מעניין, אתה יכול לשאול על כל אחת מהרובריקות מי מסכים ולא מסכים ונצביע, ותרשום כמה, סתם. זה מה שרציתי לעשות, אבל אתם צריכים לראות את השאלות בשביל זה. ראינו, ראינו. נתחיל אחד. כן, אז בואו, בבקשה, הנה. כן. זה לא חוכמה, אתם רוצים לאתיקה, אבל בסדר. בדיוק, זה לא חוכמה. לא, אני צוחק. לא, אבל שורק, לפעמים. כן. צניעות ויושר, עדיף על... מי אומר מסכים? מי מסכים בזה שצניעות ויושר? אני
לא, מה? מי מסכים? מי מסכים שעדיף להיות צנוע וישר מאשר מצליח ומושחת? אם שאני לא ממש ישר פה. דודי, המטרה זה חשיפה, לא המטרה שאנחנו נעשה עכשיו את כל התרגולים האלה. אתם לא רוצים בכלל? כי גם צריך לשחרר אותם גם קצת להפסקת צהריים, טלפונים. אולי זה ככה... בסדר. שנדע מה התרגולים ומה המטרות שלנו. אולי זה יהיה מעניין רק לציין. כל תרגיל כזה, אז יש קצת גיידליינס, זאת אומרת, זה לא באפלה שאתם... אז למשל, על התרגיל הראשון, עם הטבלה, אנחנו כותבים משהו קצר, כן? Lecturers should encourage students to share their answers and the reasons behind their choices. Students can do this in small groups or simply by turning to the student next to them. אז לעודד ככה, עבודה בקבוצות. Lecturers should not evaluate or criticize students' answers. Rather, they should encourage students to share what they really believe and direct them to think deeply. Ambiguity and differences are expected to appear in students' arguments. Lecturers could summarize the discussion and explain to the students that in order to resolve the ambiguity and differences that were expressed, they could obtain more knowledge about ethical leadership, including the leader's ethical responsibility, the importance of ethical leadership in making leaders effective, how to make ethical decisions, and ways to promote ethical leadership. היום המגיל שפותח בעצם את השיעור, הם עוד לא למדו כלום, היה להם 5 דקות של introduction. אז הם כבר הולכים ומתבלבלים, ואחר כך באמת לעשות להם סדר או משהו כזה, זה תלוי בלקצ'ר, איך הוא רוצה לעשות. אבל הרעיון הוא לעודד חשיבה על הדברים, לעודד דיון לפני שבעצם הידע הופץ. אולי כדאי לעשות את זה בשביל זה המינימית. כן, עכשיו, עם ה-decision cards, מה שאנחנו אומרים, אז קודם כל הרעיון הוא גם כן לראות מה אחרים חושבים, זה לא רק מה. אבל אנחנו בפירוש כותבים, למשל, וזה לגבי הניסוחים פה שעלה, lecture guidelines מאוד קצר, כי יש הרבה הנחיות לפני כן על מה להגיד לתלמידים, אבל אחר כך lecture guidelines זה רק בינינו לבין המרצקת. The purpose of this card exercise is to encourage students to make decisions in given situations and to evaluate the decision's ethical dimensions from the point of view of others. Lecturers could design their own cards and adapt the exercise accordingly. אז זה פשוט חומר למחשבה גם למרצה. אם הוא רוצה על בסיס המילה להחליף, כי העברית לא נשמע לו, האנגלית לא נשמע לו, אז אפשר לעשות את זה. אבל גם אפשר להחליף סנריו לגמרי ושאלות לגמרי, לפי הקונטקסט של השיעור. אז כל תרגיל כזה מגיע עם הנחיות ברורות מה המרצה יכול להגיד לתלמידים. אחרי זה יש רק למרצה איזשהו נוט כזה של המטרות מעבר לזה. ואחרי זה מאמתים את זה, תודה. ואחרי זה מאמתים את זה מול ה... מחר ואני עושה תרגיל כזה בכיתה. אז קודם כל אתה יכול לפתוח דיון לגבי תפיסה האתית של הסטודנטים. זה אפילו הייתי אומר ברמה האישית, ברמה הראשונית, ברמה הפרטנית. פה זה הסתכלות, אם תשימו לב, שזה ברמה יותר, כאילו גם בן אדם מסתכל. יש פה גם שאלות על מנהיגות. יש פה מלא שאלות על מנהיגות, אבל פה זה ממש חד משמעית על מנהיגות. זאת אומרת, פה בעצם בן אדם יכול לבוא ולהגיד, אני למשל הייתי אולי מתנהג אחרת, אבל שואלים אותי על מנהיג, אז אני עונה, מה אני מצפה מהמנהיג, זאת אומרת, מה הציפיות שלי במנהיגים. ואז את הממצאים האלה אנחנו מאמתים למעשה עם ההגדרות של מנהיגות אתית. כלומר, אני בעצם, אני אומר, אוקיי, זה, בואו אנחנו דנים בזה מעט, עושים איזשהו מיפוי של מה הכיתה חושבת, ומתוך זה אנחנו יוצאים למנהיגות האתית, ומשם אנחנו מתקדמים הלאה, משם אנחנו בעצם... משם אנחנו בעצם מתחילים לתת את ההגדרה של מה זה מנהיגות אתית, ואני בעצם מחבר את העיגולים האלה. של המנהיגות והאתיקה, אנחנו עושים את זה פה ממש בבריף, אבל אני כאילו בעצם מראה להם שהמנהיג במנהיגות, אם יש, שהתחלתי עם מנהיגות ואני מראה להם שיש 5 מקורות כוח למנהיגות, למשל, לפי פראץ' ורייבן, אז אני אומר להם לפי איזה מקור כוח דווקא המנהיג האתי יותר עובד. אוקיי? זאת אומרת, אני מתחיל לחבר להם את החלק של המנהיגות לחלק של האתיקה, ואני מראה להם איך זה מתחבר. אני מדבר איתם על היחסים או החליפים. בין המנהיג והמונהגים, שזה תיאוריה כללית, חליפין, LMX, החליפין של מנהיג ומונהגים, ואני מדבר איתם על החליפין היותר, ההיבטים היותר מוסריים, כלומר העניין של איך בעצם באותה תיאוריה של חליפין אתה גם יוצר את הנושא של האתיקה,
וגם, ואחר כך יש את הנושא של כמובן אחריות, מה שתעלית מקודם, ויש לנו פה גם עוד תרגיל אחד שאני עושה איתם. זה כבר תרגיל בקבלת החלטות. זה כבר תרגיל בקבלת החלטות. כלומר, אני זיהיתי את המנהיג, או עשיתי איתך, בדקתי את התפיסה שלכם לגבי מנהיגות, הראיתי לכם מה ההגדרות של מנהיגות, מה ההגדרות יותר נכון של מנהיגות אתית, ואז אני, אז דיברנו על זיהוי, דיברנו על התנהגות, ועכשיו אנחנו מדברים על החלטות. בשביל לדבר על החלטות, אנחנו מציגים דילמות. אנחנו מציגים דילמות, ואז אני בעצם לוקח דילמות, יש פה כמה תרגילים של דילמות. בואו נראה, בואו נקרא את זה, יש לכם את זה אצלכם? בואו תגידו לי מה... עוד פעם, מההיבט של המנהל, מההיבט של המנהיג, צריך לקבל את ההחלטה פה ברמה הניהולית. סיפור של קוטלר? זה סיפור... סיגרה, זה סיפור שמופיע במודול. לא יודע כרגע מה המקור הביוגרפי שלו. סיפור ממש עכשיו. סיפור עכשווי, אקטואלי. סיפור של דגל. סיפור של? דגל. יש שם משהו, הוא הודיע על מחלטות. הסתירו את מחלטות. זה נלקח מספר וכתוב ככה על האקסרסייז עצמו את זה. זה קייס שנלקח מספר שנקרא רובינס, ספר של רובינס, סטפן ודייוויד דסנסו מ-1998. פונדמנטל זה מנג'מנט, אסנשל קונספטס ואפליקיישנס. שוב, קייסים טובים, לא רק מאמרים, גם יש לכם קייס סטאדיז או דילמות, דברים מעניינים. אז תשלחו לנו, כי תמיד אנחנו יכולים לשים את זה באונליין לייברי, אבל יכול להיות שגם נשתמש בזה כשנעשה אפגריד למודולים, ויש לנו טיצ'ינג טורס למיוחד. יש פה בעצם, עוד פעם, אני מעביר את הכדור לסטודנטים. אני רוצה לשאול, לראות אותם בכלל אם הם מזהים פה דילמה אתית. אם יש פה איזה שהם ערכים, ערך מול ערך. כן, ברור, האם קיים... המנהל פה צריך להכריע, פה הוא צריך להחליט. אז עכשיו תראו, עוד פעם... אפשר לשלם פה הגדרה בכלל מה זה דילמה אתית לפני זה. אפשר לשלם פה תרבות של אבי והגבע או מודל אחר, וקודם כל שיבינו מה זה דילמה אתית ומה זה לא דילמה אתית. אפשר להכניס את זה בפנים, ואז לעבור לזה. אבל הראינו בעצם... כמו שאני מזהה איתם את מי הוא המנהיג האתי, או מנסה לראות מה התפיסה שלהם לגבי המנהיג האתי, כמו שאני מנסה לראות איתם איזה התנהגויות הם מזהים אצל מנהיגים אתיים, אז אני בעצם פה מאתגר אותם בקטע של דילמה אתית. כלומר, אני יכול להמשיך את אותו קו ולהגיד להם, אוקיי, אתם, יש לכם עכשיו דילמה, מה הייתם עושים? ובואו נראה, וכבר יש להם איזושהי הבנה, יש להם איזו תובנה אולי קצת יותר חדה לגבי מה זה מנהיגות אתית. אני נתתי להם הגדרה לפני זה, מה זה מנהיגות אתית ומה היחס של המנהיג למונהגים שלו, ואז באיזשהו מקום שאני נותן להם את הדילמה, אולי כבר קצת יותר, איך אומרים, יסתכלו על זה בצורה שהיא, נקרא לזה, יחשבו קצת יותר לעומק וינסו לזהות את הדברים האלה. זאת אומרת, זה גם זה משהו, זה תהליך קבלת החלטות, זאת אומרת, מה לדעתכם יקרה פה? אני לפעמים שואל, מה אתה היית עושה? פשוט מה אתה היית עושה, כן. מה אתה היית עושה, ולפי זה, וגם עוד פעם, לעורר דיון בכיתה. לעורר דיון בכיתה. זה להפוך את התהליך שיש לו, יש פה הרבה יותר אינטראקציה, ואנשים מתווכחים אחד עם השני, אנשים אומרים כל מיני דברים. אני תראו, הנושא של דילמות אתיות, עוד פעם, פה במודול הזה זה מופיע בתוך מנהיגות. ואז צריך פה לעשות איזושהי חוליה מחברת בין המנהיגות לקבלת החלטות להחלטות בדילמות אתיות. אני בדרך כלל מעביר את זה גם ממש כשיעור בנפרד. אני ממש עושה שיעור נפרד של דילמות אתיות.
אני מגדיר בכלל מה זה דילמה אתית, מה זה מצבים שהם לא דילמה אתית, ואז אני מתחיל לאתגר אותם בהרבה מאוד דילמות אתיות מכל מיני סוגים, גם זה משאבי אנוש וגם כל מיני ניהול, ואז בעצם אני מתחיל לפתח דיון בכיתה ואני מקבל תשובות, איך אומרים, מכאן עד הודעה חדשה. אם זה דילמה אתית שקשורה לאיש מכירות, אז הם בהגדרה אומרים לי ש... נו, מה אתה רוצה בכלל? מה הדילמה פה? אם הוא איש מכירות, אז זה ברור שהוא לא יאמר את מה שצריך. ואם אתה גייסת איש מכירות שזייף בקורות חיים, אז זה גם לא נורא, כי מה אתה מצפה מהם בדיוק? אם הוא מוכר, אז הוא מוכר. העיקר שהוא מוכר. זאת אומרת, אני מקבל תשובות מאוד הזויות מכל הכיוונים. אוקיי? וכשאני מדבר איתם על דילמות אתיות של, של אתה כמנהל משאבי אנוש, אתה, או לא, אפילו לא מנהל, אתה איזשהו מנהל זוטר אפילו בארגון, שאתה יושב באיזשהו ישיבה יותר גדולה, ונודע לך שברשימה של המפוטרים נמצא חבר טוב שלך, אבל אתה ברור לך שאתה, אבל המנכ״ל או סמנכ״ל כספים, מי שזה לא יהיה, אמר לך שאתה מחויב, כולכם מחויבים מה שנקרא, לא לדבר, כי אם אנחנו נתחיל לפזר שמועות אז זה ייצור כל מיני ויברציות לא ראויות בארגון, לא רצויות, אז מה אתה עושה עכשיו עם זה? אתה יודע שיש לך רשימה של מפוטרים, אתה כמנהל היית בישיבת הנהלה, אתה רשימה, המנהלים, אתה יודע שהחבר מאוד טוב שלך עומד להיות מפוטר, ואני מחדד את זה, אתה גם יודע שהוא עומד לקחת משכנתה גדולה, כי הוא סיפר לך על זה לפני יומיים, by the way. מה אתה עושה? יש דילמה, אז אני מתחיל עוד פעם, יש דילמה, אין דילמה. אז בדרך כלל כולם אומרים יש דילמה, ואז הם מתחילים למצוא, אז מה אתם עושים? מה אתם עושים? עכשיו, ברגע שאני מציב להם את מה אתם עושים, אז בדרך כלל יש את שתי הקבוצות, קודם כל יש איזשהו תהליך של שתי קבוצות מתפצלות. קבוצה אחת אומרת, ערך החברות. ערך החברות זאת אומרת, מה שלא יהיה, אני מדליף לו את זה באיזושהי צורה. עקיפין, מישרין, דרך איש, לא יודע מה, אני עושה את זה. קבוצה שנייה אומרת מה פתאום, זה פגיעה במקצועיות שלך. ואז יש כמה וכמה אנשים בודדים שמתחילים לנסות למצוא פתרונות חדשניים יותר, פתרונות יותר מאוזנים, פתרונות שבעצם אולי תלך למנכ״ל, אולי תלך למנכ״ל ותבקש להחריג אותו, אולי תלך למנכ״ל ותגיד לו מה אתה עושה במקרה הזה, ותחזיר את הכדור למנכ״ל, ואז אתה בעצם עונה גם על ערך החברות, שבעצם אתה היית, בעצם אתה עשית את המאמץ בשבילו, במסגרת מה שאתה יכול, ואתה לא פוגע במעמד המקצועי שלך. ואז אנחנו מגיעים בעצם לזה שההכרעות בדילמות אתיות הרבה פעמים זה בין רע לרע פחות, או כל מיני מצבים כאלה שהפתרונות שלך חייבים להיות פתרונות מאוד שקולים, מאוד אחראיים, שזה מתחבר לאחריות אתית של מנהיג, פתרונות שמנסות לאזן בין האינטרסים ואין תשובות מוחלטות בכל דבר. זאת אומרת, אתה צריך לעשות את המהלך שהוא גם נכון מבחינה, זאת אומרת, שהוא עונה, בוא נגיד שהוא מיישב איזושהי סתירה, ואתה כן צריך להתאמץ למצוא את הפתרון, והפתרון הוא לא מיידי. אתה צריך שיקול דעת, אתה צריך לחשוב, להגדיר לעצמך את הדילמה, לצלול פנימה ולמצוא את העמק השווה. זהו. כי בהמשך של הדבר הזה יש לנו את המודל קבלת החלטות. דילמה אתית. והמודל קבלת החלטות לא עושה שום התייחסות לדילמטיות של הערכים. זאת אומרת, מה שמוביל שם באיזה מודל אתה מדבר? במודול עצמו? זה גם המודל המקובל שהם לומדים בכל ה... הרעיון הזה של דילמה... רגע, תגיד לי מה אתה... ושבפתרון בעיה יש תחרות בין ערכים? אז יש כל מיני מודלים. יש לנו מודל אחד למשל שמדבר על הפוטר בוקס. מודל שפיתח פוטר, פרופסור והרפס. כן. אז שם זה מודל כזה שאתה מכניס לקופסה את כל הלויאלטיז השם. דיפיין יור לויאלטיז. I'm sorry? Define your loyalties. Exactly. Loyalties, אבל גם values לך שם וכל מיני. אז זה דווקא מודל שכן מכריח אותך לחשוב על הדברים. יש לנו במודל 7 מדבר כל הזמן על values conflict. הרעיון הזה של כל תלך קבלת החלטות וכל מיני סיטואציות הם בעצם תחרות בין ערכים. זאת אומרת שאין אחידות
אין מודעות, יש מגוון, מגוון דרכים, כמו שיש מגוון פרספקטיבות, מגוון תיאוריות של אתיקה שונות, שאתה תגיע לתוצאה שונה, התועלתונית מול הביוטולוגית, כולה. זה כאילו המודל, איך אתה מחליט? הכל נמצא שם, במודל. אז פשוט, כן, לקרוא את הכל ולחשוב. יש שם מישהו שכתבה ספר של אתיקה ועסקים, ואני שכחתי את השם שלו. לא, הבחורה שהייתה איתה מבנינה, אמריקאית שהייתה שם. צריך להחליט על איזה דילמה, צריך להחליט על איזה מודל הולכים, אבל הרעיון שיש, זה לא רק לשאול אותם, אלא זה גם לתת להם כלים.